קוראים לי גיא זקן, אני מפעיל צמ"ה בגדוד 271 צמ"ה, זה המפעילי הצמ"ה ולא נהגים שכולם אומרים, זה מפעילים. אנחנו עברנו 4 חודשים שאני לא יכול לתאר לכם בכלל. אנחנו עברנו כמויות של דריסות מחבלים חיים ומתים במאות, שדברים שאתם לא יכולים לדמיין לכם במוח, ואתם מקבלים נונטטים שלא מפסיקים והדינאים בוערים, ושריונרים שאיתך 24/7, מ"פים שאתה כל היום בקשר, ומקבל נונטט לפנים, מ"פ שאוכל לך כדור בפנים ואתה מעלה אותו למסוק שהוא 3 ימים איתך, ואתה יושן בבית שאוכלים נונטט, ויש לך הרוג ו3 פצועים קרועים שאתה צריך אותם למסוק. וזה דברים שאתם לא יכולים להפנים אף אחד, ואף אחד לא יכול להבין במוח שלו מה אנחנו עוברים ביום יום ובלילות. והאנשים שלנו הם מסכנות, והילדים שלנו, אני לא יכול להסביר לכם מה הם עוברים בבית. אני שומע פה את הכאב של כולכם, באמת, ואני